100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שנך יהיה שרה. ותמות שרה בקריית ארבע עיר חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בן החת לאמור. ויהיו חיי שרה, אומר רש"י, 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שני חיי שרה, אומר רש"י, כולם שווים לטובה. שרה אימנו, כל שנות חייה היו לטובה. ויהיו, החידה אומר, את המילה אתה יכול לקרוא מהסוף להתחלה ומההתחלה לסוף. ויהיו ויהיו. איך שתרצה תקרא לזה. אומר, אתה יודע למה? כי אצל שרה אימנו, חיי שרה היה במצב כזה, במציאות כזאת של ויהיו. היא הולכת איפה שהקדוש ברוך הוא יגיד לה ללכת, גם אם הוא יגיד לה ללכת, והיא חושבת שבשביל זה לנסוע רברס. מה אתה אומר לי לנסוע? זה בשבילי כמו לנסוע ישר. הרברס אצלי זה כמו לנסוע ישר. ולכן שרה אימנו, גם כשהיא ראתה שאבא שלה הרן נשרף על קידוש השם, הלך. גם כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך לך מארץ קנה, לך לך. הלכה אחרי אברהם בארץ לא זרועה. הגיעה לארץ כנען, רעב בארץ, צריך לרדת למצרים. אברהם אומר לה, תיכנסי לתוך המזוודה שלא יראו אותך. היא לא שואלת שאלות, נכנסת למזוודה. מוציאים אותה במכס של מצרים, לוקחים אותה לפרעו, לוקחים אותה לאבי מלך. מכניס 90 שנה עקרה, אין לה ולד. ותהי שרה עקרה, אין לה ולד, אין לה בית ולד. לא יכולה בכלל, אין מציאות כזאת של להתעבר. עכשיו אין לנו מושג באימהות הקדושות, אבל רואים שרחל אמנו, כשהיא לא היה לה בנים, אז היא אומרת ליעקב, אבל היא בנים, ואם אין מתה אנוכי, כמה שנים הייתה נשואה ליעקב אבינו? 90 שנה? איזה 90 שנה? בהרבה פחות. עוד כמה שנים ספורות, והיא כבר אומרת ליעקב, אבל היא בנים, ואם אין מתה אנוכי. ושרה אמנו שום דבר, שום מילה לא תשמע ממנה. אין לה ולד, אברהם, זהו, זה הרצון השם. סובלת מהגר, ותקל גבירתה בעיניה. סובלת מישמעאל. אף על פי כן, אומר רש"י, תדע לך, אצל שרה אימנו, כולם שווים לטובה. אצל שרה אין מצב כזה, היום רע, היום ככה, יום מקולל, אין כזה דבר, אצל שרה אימנו כל החיים שווים לטובה. אדם שיודע שהקדוש ברוך הוא מודד לו, והקדוש ברוך הוא הרי טוב ומטיב לכל, והקדוש ברוך הוא עושה את כל המקרים, זה לא מישהו הציק לי, הוא סך הכל שליח. יש מישהו שגזר, אם לא היה הוא, אז היה מישהו אחר שהקדוש ברוך הוא היה מגלגל על ידו. מי שחי את האמונה הזאת, אז הוא יודע, כולם שווים לטובה. אז מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה ולברכה. וזה הרמז שויהיו חיי שרה, שני חיי שרה. באותו רעיון, באותו ככה, יש בהמשך הפרשה, כתוב, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. אז ככה בדרך מליצה אומרים, המדרש אומר, דעה חסרת, מה קנית? אבל אם דעה קנית, מה חסרת? אדם שיש לו דעה, דעה קנית, יש לך שכל, אז מה חסרת? יש לך הכל. אם יש לך שכל, תדע לך, יש לך הכל. אבל אם דעה קנית, אם דעה חסרת, אז מה קנית? אז לא שווה, שום קניין לא שווה לך, כי חסר לך שכל. אברהם, זקן. זקן, הגמרא אומרת בקידושין, זה קנה חוכמה. אברהם זקן, בא בימים, אברהם קנה חוכמה, זה שקנה חוכמה, אמרנו, דעה קנית, אז מה חסרת? אז להשם ברך את אברהם בכל, אז יש לו את הכל. אם יש לו שכל, אז הוא יש לו הכל. זה פירוש אחד. אבל לפי מה שאמרנו מקודם, יש הרבה פעמים במהלך החיים ושנות החיים של האדם, שהוא רואה איזה מקרים מסוימים שהוא חושב, שמע, פה נתקע לי איזה משהו, אני לא יודע למה הקדוש ברוך הוא עשה לי ככה, למה פה נסגר לי הברז, למה פה לא נפתח השיבר, הוא לא מבין למה הקדוש ברוך הוא עשה. ואדם, אם עוברים קצת, לפעמים שנה, לפעמים שנתיים, לפעמים פחות, לפעמים יותר, אבל הרבה פעמים אדם מבין באיזה מצב בחיים, עכשיו אני מבין למפרע מה שהקדוש ברוך הוא עשה לי, שהכל היה לטובה ולברכה. אומר אברהם, זקן בא בימים. תלמידי חכמים, ככל שמזקינים דעתם מתווספת עליהם. אברהם הזקין, וכשהוא הזקין, והוא העביר את כל החיים שלו אחורה למפרע, אז הוא מבין שהשם ברך את אברהם בכל. כל החיים שלי זה היה חתיכת ברכה אחת גדולה. אין לי שום זמן שהיה לי פה איזה מישהו הציק לי וזה. זה הכל מנווט ככה מלמעלה, והכל לפי המסלול, הכל לפי התוכנית, ככה רצון השם. יש פירוש, הפלא ופלא, שאומר אותו המהר"ש של גזל, על הגמרא במסכת תענית בדף כ"ה. הגמרא אומרת שלא ירדו גשמים וגזרו תענית על הציבור. וירד רבי אליעזר ואמר רבינו מלכה, אמר 24 ברכות ולא נענה.
ירד רבי עקיבא, אמר רבינו מלכנו, עשה למענך אם לא למעננו, ונענה. אמרו כל התלמידי החכמים שם, הנה אתה רואה, רבי עקיבא, כנראה הוא יותר גדול מרבי אליעזר. יצאה בת קול ואמרה, לא מפני שזה גדול מזה. זה מעביר על מידותיו, וזה אינו מעביר על מידותיו. אז כולם שואלים, אם זה מעביר על מידותיו, אז הוא כבר יותר גדול. אומר המערה של גזי, הפלא ופלא הוא אומר, יש בגמרא במסכת סנהדרין, בעוד כמה מקומות מובא סיפורים דומים כאלו, שהגמרא אומרת שרבי אליעזר היה חולה, ונכנס רבי עקיבא והתלמידים נכנסו לבקר אותו, וראו את רבי אליעזר שהוא שוכב ככה בצער על המיטה. כולם בוכים, רבי עקיבא צוחק. אמר לו רבי אליעזר, למה אתה צוחק? אמר לו, אני רואה שהרב יש לו קרמים, שדות, אז אני דואג, אולי הרב קיבל את הגן עדן שלו פה בעולם הזה, אבל עכשיו שאני רואה שהרב בצער, אז אני יודע, טוב, לא קיבלת פה את העולם הזה, יש לך עולם הבא גדול. אז אמר לו, מה, אתה חושב שאני עשיתי עבירות, שאני צריך לחפר על משהו? אמר לו, רבנו, ככה אתה לימדת אותנו, כי אין אדם, כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז רואים שבמצבים מסוימים, אני אומר מה שכתוב, כן, אנחנו, קשה לנו להבין את הגדלות של התנאים. אז רבי עקיבא היה רואה מצב של הקדוש ברוך הוא, כל מה שהשם עושה לטובה עושה, היה צוחק, רואה שרבי אליעזר מתייסר, אומר, הכל לטובה, ריבה, עכשיו הכל עושה, טוב. אבל רבי אליעזר היה ככה בצער. זה, כשהיה זמן שהיה צריך רחמי שמיים, אז רבי אליעזר ירד להתפלל, לא נענה. רבי עקיבא נענה, יצא בת קול ואומרת לך, אתה יודע למה זה נענה, זה לא נענה? כן. אומרת הגמרא, אתה יודע למה זה נענה, זה לא נענה? רבי אליעזר לא מעביר על מידותיו. לא מעל, כשהקדוש ברוך הוא מודד לו איזה מידה, אז הוא בודק את עצמו, רגע, אז מגיע לי או לא מגיע לי? מגיע לי או לא מגיע לי? אבל רבי עקיבא מעביר על מידותיו. מדדו לי עכשיו איזה משהו פה. יאללה, הלך החמור שימות, הלך התרנגול שילך, הלך הנר שילך הנר, שיחבא. מעביר על מידותיו. מי שמעביר על מידותיו, גם הקדוש ברוך הוא אומר לו, בסדר, אתה כזה, גם אני איתך כזה. רואים, הרבה פעמים בן אדם רואה שמשהו חשב שהדלת נסגרת לו והוא צריך לדפוק שם, ואם הדלת הזאת לא תיפתח, אז הוא זה, שמה דווקא, שמה הקדוש ברוך הוא מבשל לו את הישועה. מישהו סיפר השבוע על איזה יהודי, השם ישמור, בני הבית שלו היו ככה, יש לו כמה ילדים קטנים, אשתו הייתה מתעסקת באמבטיה עם איזה אחד הילדים, ופתאום היא שומעת איזה חוותה מהמטבח. הולכת למטבח, ראתה, אחד הילדים הקטנים, נהיה לו פס, ככה, פתח במצח, משהו ככה. ישר, מוני דחוף לטרם, הולכים לטרם, ניקו לו את המקום, אמרה לגברת, סעיד דחוף למיון, זה נראה לנו ניתוח, ניתוח ראש. היא מסכנה, הולכת לחדר מיון, 20:00, הזעיקה את בעלה, בוא מהר, יכול להיות שזה ניתוח, אני לא יודעת פה כלום, מחכים, מגיעים ב-8, מיון מלא, מחכים, והמסכן הילד בוכה. מדי פעם הולכים לאחות, נו, שר משהו לשיכוך כאבים, מתי התור שלנו? אומרים לגברת, אף אחד פה לא ישן ולא חולם. חכי בסבלנות, יש מקרים דחופים יותר, הגיע הזמן, יקראו לכם. והם מחכים, הילד בוכה, ככה פעם נרדם, פעם ועל העגלה, והיא אומרת, ריבונו של העולם, נו, מתי הגיע? נו, מתי הגיע? שעה ועוד שעה. הגיע 2:00, היא מספרת, קוראים להם סוף סוף, כנסו לרופא הממיין. מגיעים לאחות, בודקת, לחסדם, את כל הדברים האלו, מעלים אותם, תעלו לחדר זה וזה, לרופא. אומרים טוב, ברוך השם, נכנסים לרופא. מגיעים לחדר של הרופא, רואים סריה, סדרה של אנשים שם גם בתור. עוד צריך לחכות. כבר כשהם נכנסו לרופא, 2:30 לפנות בוקר, הרופא מסתכל, אומר לה, טוב, גברת, זה כניסה לחדר ניתוח. תתחילי למלא ספסים, אבל את יודעת שלחדר ניתוח הילד צריך להיות בצום. מתי הילד אכל? היא אומרת לו, תראה, אנחנו כבר מ20:00 עזבנו את הבית, מ20:00 עד 2:00 כבר עברו 6 שעות. אבל היא אומרת לו, אבל את יודע שלפני שעה הוא בכה, לא היה לי, אני חיפשתי משהו בסקית, מה שהבאתי איתי, היה לי קצת צימוקים, אז הבאתי לו. הוא אומר לה, לא גברת, אני לא יכול לנצח אם הוא אכל, תחכו. מתי הוא אכל את זה? ב-1, אז תחכי עד 7:00. הוא אומר, מה 7:00? ריבונו של העולם, 7:00, הילד כבר מ20:00, לא אכל, עכשיו אתה רוצה שעד 7 אני אשאיר אותו. אומר לגברת, זה הנהלים, החוצה, קדימה, חולה הבא, אין זמן עכשיו, זה לילה. היא אומרת, יצאו החוצה, מחכים לבוקר, הרופא מגיע בבוקר, לא יודע אם זה היה אותו רופא או רופא אחר, אבל הרופא מגיע בבוקר, מסתכל על הפצע, אומר לגברת, תראי, הפצע מתאחד טוב,
לא צריך התערבות רפואית. אם הייתי רואה את זה אתמול בשמונה, כשהוא הגיע, ישר הייתי מכניס לחדר ניתוח. אבל עכשיו, עבר לילה שלם, הפצע התאחת, תשאירו ככה, עין תחבושת וזה, ותעזו. זאת אומרת, תראה מה זה, לילה שלם, אני על קוטים. את כל ספר תהילים גמרתי, לא יודע כמה פעמים, ואני אומר, בנו של העולם, נו, שיקראו לנו, נו, שיקראו לנו, נו, שיקראו. אם היו קוראים, היו עושים ניתוח. הקדוש ברוך הוא עשה לך, חכה, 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 חכה. מה שחשבת שזה מורך לך את העצבים, וזה מה שמביא לך את האוף, למה זה ככה, ואני שרתי ילדים בבית לבד. אדוני, זה הישועה שלך, כשאתה מכניס תפוח אדמה, זה לא הוקוס פוקוס, חכה קצת, תכף יתבשל. איך מישהו אמר פעם, ואם זה צ'ון, אתה צריך לילה, ליל שבת שלם עד שזה יתבשל, ליל שבת של חורף, זה הרבה זמן. ככה זה, לפעמים הישועה שהקדוש ברוך הוא נותן לך, זה לוקח זמן. אבל האמונה והידיעה שהקדוש ברוך הוא עושה לטוב לאדם, זה מה שפותח לו את העיניים, זה נותן לו להסתכל ככה בצורה טובה. זה כמו אדם שצריך משקפיים מספר 8 והוא לוקח משקפיים מספר 2. אתה לא תראה טוב. אתה רואה עמוד, אתה חושב שזה בן אדם. אתה לא רואה טוב, תשים משקפיים טובות. זה המשקפיים של האמונה. סיפר איזה אברך שגר בביאלמסבורג בחוץ לארץ. אומר שהוא היה צריך לנסוע. יצא פעם לקניות, הלך לקניות עם אשתו והילד, ואבא של החמיב, אבא שלה, של אשתו, לקח אותם. הם בקניות שם, הגיעו, והם היו צריכים להתפלל מנחה. אז הם יצאו מהרכב, אז היא אומרת לאבא שלה, תפתח לי את הבגז' שאני אוציא את העגלה. הוא מנסה לפתוח את העגלה, מנסה את הבגז', מנסה. הבגז' לא נפתח, והוא מיהר למנחה. אז היא אומרת לו, טוב, אתה יודע מה אבא, אני אלך, אקח את התינוק ביד, תלך אתה למנחה, תחזור אחרי מנחה. היא תופסת את התינוק ביד, ותוך כדי קניות, היא שמה לב פתאום שהתינוק מכחיל, איבד ההכרה, אז היא מיד התחילה לצעוק, כוחות הצלה, באו, עשו לו החייאה במקום, לקחו אותו מהר לבית חולים, הצליחו לייצב את המצב. חוזר הבעל מהתפילת מנחה, אז היא מתקשרת אליו, תבוא ישר לבית חולים, תשמע ככה וככה. אז אומרים, מה אומר לו הבעל, אומר לאישה, את יודעת, שאם התינוק היה בעגלה, אז לא היית שמה לב בכלל שהוא מכחיל. הוא היה יכול להכחיל, היה יכול גם ללכת לעולם שכולו טוב, וכשהיית רואה אותו הוא כבר היה בישיבה של מעלה. הקדוש ברוך הוא סגר שם את הבגז, שתלחמו שם, נו, שלוחה מצווה, אני צריך ללכת למנחה, יאללה, למה הבגז לא נפתח? לא, ולא נפתח, ולא נפתח. וזה מה שגרם, זה מה שבסופו של דבר הציל את הילד, שהיא תהיה על הירש, שהוא יהיה לקחה על הידיים. וזה... כולם שווים לטובה, אצל שרה אימנו, היא ידעה שגם כשהיא לוקחה הלוחים, לוקחים אותה לפרעו, להביא מלך בתוך המזוודה, כולם שווים לטובה. זה המוסר השכל שהפסוק, שהתורה מלמדת אותנו, להחדיר את האמונה, להשריש אותה בליבנו, לדעת שהכל מכוון בהשגחה פרטית מלמעלה, ואדם שחי עם זה, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו לראות את הישועה, נותן לו לראות את האמונה הזאת. יש עוד דבר אחד, כבר מאוחר מאוד, אי אפשר להאריך. כתוב שעפרון דיבר הרבה בהתחלה. כולם מדברים על זה. עפרון דיבר הרבה ואפילו מעט לא עשה. ראינו שנה שעברה שמוזכר 7 פעמים את מתך כבור, כבור מתך, וכל הפעמים כבור כבור מתך. זה הגאון מווילנה אומר. כתוב, במיוחד כברנו כבור את מתך, הקברה את מתי, את כברו לא יחלה ממך מכבור מתך. ככה כתוב 6 פעמים. בפעם האחרונה כתוב, ואת מתך כבור. אז אומר הגאון מווילנה, במערת המכפלה, אברהם אבינו, אדם וחווה היו קבורים. מי נשאר לקבור? עוד 6 צדיקים. אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. צדיקים, עפרון היה מוכן לתת להם את המערה בחינם. אבל גם ראשו של עשיו התגלגל בסופו של דבר למערה. על הראש של עשיו, זה עפרון דרש 400 שקל כסף. אומר, איפה זה רמוז? כתוב, בכל הפעמים, צדיקים אפילו במיטתם קרויים חיים. אז גם כשהוא מת הוא קרוי חי. רק, אז מתי הם יתעמו טעם מיטה? כתוב שלפני ביאת המשיח, אז הם רגע אחד יתעמו טעם מיטה, ומיד יחזרו בחזרה לחיים. זה הצדיקים. אבל הרשעים אפילו בחייהם קרויים מתים. אז תשים לב, תראה בכל הפעמים, 6 פעמים כתוב, גר ותושב אנוכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר, והקברה מתי מלפניי. קודם הקברה, ואחר כך את מתי. הקברה את מי? הקברה את החי. הצדיק הזה, שרה, היא חיה. רק עכשיו אני קובר אותה,
כשבתחיית המתים, רגע לפני, היא תהיה מתה והיא תחזור לחיים. אקברה מתי. שש פעמים כתוב, אקברה מתי. הם אומרים לו, במבחר קברנו, קבור את מתיך. איש ממנו את קברו לא יכלה, מקבור מתיך. קודם קבורה ואחר כך מיתה. אבל אחר כך אפרון אומר לו, אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף, בני ובניך מהי, ואת מתיך קבור. את המת שלך, זה עשיו שהוא, בחיים שלו הוא כבר נקרא מת, אותו תקבור, ואז תביא לי גם כן 400 שקל כסף. על עשיו אני לא בוכל לתת בחינם. זה היה, זה טוב, לא יודע אם אפרון התכוון לזה באמת, אבל ברמז זה יפה. אבל אפרון, רש"י מביא, חסר וב, וישקול אברהם לאפרון, חסר וב. אומר המדרש, נבהל להון איש רעיים, ולא ידע כי חסר יבואנו. אפרון נבהל, רצה הרבה כסף, ולא ידע כי חסר. מה הוא חסר ממנו? הורידו לו אות וב, שכתוב אפרון בהתחלה בוב, בפעמים הראשונות כתוב בוו, ופה כתוב הישקול אברהם לעפרון, כתוב עפרן. מה זה מעניין את עפרון שהורידו לו בספר תורה וו? זה באמת מעניין אותו, הוא בכלל יודע שהורידו לו את וו? ככה הרבה מהמפרשים שואלים. אומר הגאון מבילנה, פלא ופלא, אומר, כתוב בפרשה הקודמת שכששרה נלקחה לאבי מלך, אז אבי מלך אחרי זה נתן מתנות, היה צריך לצ'פר אותה. אז הוא אומר, ושרה אמר, הנה נתתי 1,000 כסף לאחיך, לאברהם אבינו, שאמר שהיא אמרה אחיו. אז הנה, נתתי 1,000 כסף לאברהם אבינו. קחי את זה, עוד בונוס. כתוב שאברהם אבינו לא רצה להשתמש ב-1,000 כסף האלה. אמר, זה כסף שקיבלתי מגוי. לא רוצה את הכסף הזה. שלא יגידו, אני אשרתי את אברהם. שם את זה בצד. כשהוא הגיע פה למערת המכפלה, פתאום הוא שמע שצריך פה לתת כסף עבור הזה. אמר, אני אתנה בכסף מלא, תיתן לי בכסף מלא. אז אברהם חשב לתת 1,000 כסף. זה ה-1,000 כסף שהוא שם בויטרינה מאבי מלך. תן את זה עכשיו לאפרון. אבל הוא עוד לא דיבר. אמר רק בכסף מלא, כסף, כסף. לא אמר כמה. אפרון, הוא חשב בהתחלה, בטח אברהם רוצה את זה מתנה. אז בהתחלה, טוב, אתן לך מתנה. אבל אם אברהם אומר בכסף, טוב, אתה יודע מה? יאללה, תביא 400 שקל כסף. טיפש מטופש. אם לא היית מדבר, היית מקבל 1,000. עכשיו שדיברת, קיבלת רק 400. כמה הפסדת? 600. וו זה 6 של מאות. שאת זה ואת זה אפרון הפסיד. לא ידע כי חסר הביאנו. זה לא רק שהוא הפסיד עוד וו בספר תורה. זה ודאי הוא הפסיד, אבל גם את הכסף של ה-600 הוא הפסיד. איפה השלימו את ה-600 כסף האלו? וזה נסיים. איפה השלימו את ה-600 כסף? כתוב בפרקי דרבי אליעזר, שאברהם כשהוא קנה את מערת המכפלה, בני החת, בני היבוסי שמה, החתימו אותו, כשאתם תבואו לכבוש את ארץ ישראל, אל תכבשו מאיתנו את העיר היבוסי. וכתבו את זה, החתימו את אברהם אבינו, ואברהם חתם. הגיע דוד המלך, כבשו כבר את ירושלים, לא יכלו לכבוש את העיר היבוסי. והר המוריה, איפה שבית המקדש בנוי, זה באותו שטח, לא יכולים לכבוש. היה כתוב בפרקי דרבי אליעזר, שהיה על ה... היו פסלים, ועל הפסלים מודבק מודעות, שחתום שם החתימה של אברהם אבינו, שלא יכבשו פה את העיר. ודוד ביקש מיואב שייכנס לעיר ויכבוש אותה, ודוד לקח מכל שבט, הוא קנה מערבנה, נכון? ב-600 כסף הוא קנה את הר המוריה, את עיר היבוסי שמה. זה ה-600 כסף האלו שנשארו מהעודף של מערת המכפלה שאברהם לא השתמש איתם, זה דוד המלך השתמש וקנה את הר המוריה. תראו, רש"י, מילה אחת, רש"י אומר, בכסף מלא אשלם כל שוויה, וכן דוד אמר לארבנה בכסף מלא. רש"י מביא, איפה מצאנו בכסף מלא? אצל אברהם ואצל ארבנה. למה? כי זה השלמה, זה 400 ו-600. זה ההשלמה של מערת המכפלה והר המוריה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה להקריב קורבנות בהר המוריה במהרה בימינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שיעור לרפואת בלי שירה בת יפה. שירה בת יפה. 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 יפה